שלום לכם צופים יקרים, אנחנו היום נעסוק בפרשת חיי שרה, אבל בהפטרה לפרשת חיי שרה. ההפטרה הזו מאוד מטרידה ומאוד מציקה. איך היא פותחת? והמלך דוד זקן בא בימים ויחסו בבגדים ולא ייחם לו. מדוע לא ייחם לו? אם מישהו מכם מרגיש קור, הבגדים לא מועילים לו? נניח שהבגדים לא מועילים, אי אפשר להדליק תנור, אי אפשר להעביר עצים, מלך אין לו אח ובוערת שיכול להדליק ולחמם. ומה הפתרון לחימום? ואמרו לו עבדיי, יבקשו לאדוני המלך נערה בתולה ועמדה לפני אדוני המלך. זה הפתרון של החימום? אין פתרונות אחרים? וזה דוד המלך, כשהוא כמעט בן 70 שנה, אחרי כל ספר תהילים, מלכות ישראל, עבד השם, נביא אלוקים, קדוש ברוך הוא אומר, דוד עבדי, הוא צריך את הסיפור הזה שילווה אותו בסוף ימיו, שהוא ביקש נערה שתחמם אותו. ויבקשו נערה יפה בכל גבול ישראל. בשביל לחמם מלך בנערה צריך שתהיה יפה? מה היופי כאן? מעורב עם החום. אז כל השאלות האלה הן שאלות קשות מאוד. ואחר כך הסיפור של שלמה המלך. הרי דוד נשבע לבת שבע, שבועה בשם השם. אז מדוע הוא נותן לאדוניה לחגוג? הוא לא מדבר. עד שבא נתן הנביא, ורק אז נזכר דוד המלך שצריך להמליך את שלמה. מדוע הוא נתן לעניינים להתגלגל מעצמם והוא לא התערב בהם? הרבה שאלות, נכון? אבל לכל השאלות האלה יש להם תשובה אחת. בדרך כלל, כאשר יש תשובה אחת שמבהירה מערכת שלמה, אז יש סבירות גבוהה שהתשובה היא נכונה. לא, אני לא עונים לכל שאלה תשובה בפני עצמה. אז נתחיל בדברי חז"ל. ויקום דוד ויכרות את כנף המעיל אשר לשאול. אמר רבי יוסי ורבי חנינא, כל המבזה את הבגדים, סוף אינו נהנה מהם, שנאמר, והמלך דוד זקן בא בימים, ויכסו בבגדים ולא ייחם לו. הגמרא במסכת ברכות. אז על פניו נראה שרבי יוסי מסביר מדוע הבגדים לא חיממו את דוד, בגלל שהוא ביזה את הבגד בשעה שהוא קרא את הבגד של שאול כשהוא נכנס לתוך המערה. ואני שואל, באמת בגלל שהוא ביזה את הבגד? זה נקרא שהוא ביזה את הבגד? אבל הוא רצה להוכיח לשאול שהוא לא נגע בו לרעה, הוא אומר לו, אבי ראה גם ראה, הנה כנף המעיל שלך בידי. זה לא נקרא לבזות את הבגדים. חוץ מזה, אם אדם מבזה בגד, אז בסוף ימיו הוא לא מתחמם בבגד, איך זה מתחבר אחד עם השני? אז אנחנו צריכים להבין את דברי חז"ל. יש לכל מאמר של חז"ל כוונה, ומסביב הכוונה נתפר סיפור כדי להגיש את זה לעם. אבל העיקר זה הכוונה, התוכן. רבי יוסי מלמד אותנו שיש קשר בין כנף המעיל שקראת דוד לשאול לבין ויחסו בבגדים ולא ייחם לו. נחפש את הקשר הזה. בואו נחזור אל אותה שעה שדוד נמצא עם 600 איש בתוך המערה, מראה נפש. ושאול עם 3,000 חיילים עומדים להוציא אותם להורג. ושאול נכנס לתוך המערה ויש חושך מוחלט. וכולם עומדים להרוג את שאול. ודוד עוצר אותם. איך הוא עוצר אותם? בעיניים. כוח השליטה שלו, כוח ההנהגה שלו. וכך הפסוק אומר בתהילים. למנצח אל תשחט לדוד בכתם בהיותו וברכו מפני שאול במערה.
למנצח, אל תשחט לדוד. דוד אומר לעצמו, אל תשחט, אל תשחט. אל תהרוג את שאול, הוא משיח השם. ומי נמצא בתוך המערה? כך אומר בתהילים, בפרק הזה, נפשי בתוך לבאים, עריות, אשכבה, לוהטים בני אדם, שיניהם חנית וחיצים, ולשונם חרב חדה. זה מזמור בתהילים, פרק נ"ז. 600 איש מראי נפש הולכים, אולי ירצחו את דוד בעצמו. הנה האויב שלך, הנה מלך ישראל, הנה זה שרודף אחרינו. תחסל אותו. הוא מסתכל עליהם, אסור לדבר כדי ששאול לא ירגיש בכלום. 600 איש, אדם אחד שולט בהם רק בכוח המנהיגות שלו. ויאמר לאנשיו, חלילה לי אם אעשה את הדבר הזה לשלוח ידי בו, כי משיח השם. וישסע דוד את אנשיו בדברים ולא נתנם לקום את שאול. ואף על פי כן, דוד המלך רצה שישאר, תישאר הוכחה בידו, ששאול יראה במו עיניו שיכול להרוג אותו. ואז ששאול מתרחק, קורא אחריו דוד, אומר לו, אדוני המלך, הנה ראה כנף מעילך בידי. ואז שאול בוכה, ואומר לו את המשפט הבא, וישא שאול קולו ויאמר, ויאמר דוד, צדיק אתה ממני, כי אתה גמלתני הטובה ואני גמלתיך הרעה. ואז אומר משפט מפתח, ואתה הנה ידעתי כי מלוך תמלוך, וקמה בידך ממלכת ישראל. איך ידע שאול שבאמת הוא ימלוך דוד אחריו? נאמר כך במדרש תהילים, שמואל אומר לשאול, קרא השם את ממלכות ישראל מעליך היום ונתנה לרעך הטוב ממכה. שאל אותו שאול, מי הוא זה? כך אומר המדרש. זאת אומרת, אני לא אגיד לך ואני רומז לך. מי שיקרא את המעיל שלך, כמו שאתה קראת לי, הוא עתיד ליטול את מלכותך. כשראה שאול את כנף מעילו קרועה בידי דוד, אמר, אתה ידעתי כי קמה בידך ממלכת ישראל. זה מה שאמר לי שמואל הנביא. מה פירוש דברי המדרש האלה? באמת כך אמר שמואל לדוד, לשאול? ושוב פעם, המדרש מוביל אותנו במילים שלו אל ההבנה הבאה, התובנה הבאה. מדוע שאול קרא את המעיל של שמואל? מפחד הוא החזיק בו כדי שלא ילך, שמואל מסתובב ללכת. ושאול לא רוצה שכל העם יראה איך הנביא הולך ולא מברך אותו. אז הוא החזיק בכנף מעילו מפחד, וכך נקרא כנף המעיל. אמר לו שמואל, תדע לך, הבעיה שלך זה הפחד. בפעם הראשונה אתה לא המתנת לי והקרבת את העולה, כי ראית את כל העם נפוץ מעליך, פחדת. בפעם השנייה פחדת מהעם, כאשר אמרתי לך שצריך להוציא להורג את עמלק ואת כל רכושו, ונתת לעם לקחת מהשלל. כי יראתי את העם, אומר שאול, ואשמע בקולם. אותה יראה היא זו שגרמה למעיל יקרה. אומר לו שמואל, זה שיבוא בקומך, לא תהיה לו את הבעיה הזאת, הפוך. הוא יהיה לו את הכוח לעמוד מול העם. זה שהוא קרא את כנף מעילך, כאשר דוד קרא את כנף מעילו של שאול, הוא לא קראת אותה כשהוא רצה להחזיק בשאול. הפוך. זה סימן שלא הרג אותו. והוא עמד מול 600 איש. כך צריך להיות מנהיג בישראל. ללכת בדרך הנכונה, לא להיכנע לרצונות העם נגד האמת. אז כוונת חז"ל במדרש הייתה, יש הבדל בין קריאה זו של הכנף לקריאה זו של הבדים, וזה ההבדל בין דוד לשאול. אבל דוד המלך, ליבו, היה לו ייסורי מצפון. ויח לב דוד אותו על אשר קראת את דף המעיל של שאול. איך שלחתי ידי במשיח השם? עד כדי כך, ברמה כזו גבוהה של שליטה עצמית. איך לא שלטתי על עצמי? הייתי יכול להגיד לו מרחוק, אתה היית במערה, לא צריך להוכיח לו בבגן. דוד המלך
כל חייו הצטער על זה שהוא קרא את כנף המעילה של השאול. והצער הזה, כל פעם שאני לובש בגד מלכותי עליו, אני אומר, אבל אני שלחתי את ידי במעיל של שאול. ולא ייחם לו, כלומר, הוא לא יכל לשאת את ההרגשה הזאת. עבדיו רצו להביא את דוד לידי מצב שבו יש לו ניסיון יותר קשה מאשר שהוא עמד אז מול כנף המעיל אשר לשאול. ולהראות לו, הנה אתה מסוגל לעמוד גם בדברים הקשים יותר, בניסיון יותר קשה. אז תרגיע את עצמך. וזה היה הניסיון של אבישג השולמית. לקחו נערה יפה בכל מול ישראל, והיא הייתה משרתת אותו יום יום. הפסוק אומר, והמלך לא ידעה, לא קיים איתה קשרי אישות. זה ניסיון יום יומי, שעה שעה, מול הנערה היפה ביותר בישראל. וזה כדי להראות לדוד המלך, אתה עדיין בכוח המוסרי האדיר שיש לך. וזה אמור לכפר על מעשה בת שבע. ולכן, אם אבישג השולמית נכנסה בת שבע אל החדר, ולכן דוד המלך נכון נשבע בשם השם, אבל הוא המתין להוראה של נביא, כי הוא אמר, אולי עשיתי איזה ארון, ובשביל זה הבחירה נשתנתה. רק כשהגיע נתן הנביא בשם השם, אז הוא הבין ששלמה נבחר, עדיין הקדוש ברוך הוא בוחר בשלמה, ולכן הוא הכריז עליו. ואיך אנחנו יודעים את כל זה? כאשר דוד המלך יורד עם אבישי אל מחנה שאול בלילה, 3,000 חיילים מקיפים את שאול, והוא עובר את כולה ונכנס עד המעגל הכי קרוב. אבנר בן נר לצד שאול. הרי אם מישהו היה מתחלק על אבן, או מישהו היה מתעורר, נגמר כל הסיפור. דוד המלך היה מביא את עצמו למצבים מאוד מאוד גבוהים של ניסיון. זה גם היה עם בת שבע. אלא ששם, בנקודה הזאת, הוא לא עמד. הוא היה יכול לא להביא את עצמו לניסיון הזה. אבל זה היה דרכו של דוד, להביא את עצמו עד הקצה של שליטה עצמית. ולא הרג את שאול, אלא לקח את צפחת המים. איזה... איך אני אגדיר את זה? זה לא רק חוסר פחד, זה אומץ לב ברמות שאי אפשר לתאר. וכל זה כדי להראות לשאול, אני לא נגדך. ואז הוא אומר, את המעיל קראתי, אני לא יכול להחזיר אותו. אבל את צפחת המים ואת החנית אני יכול להחזיר. יעבור אחד מהנערים ויקחיה. זה היה דוד המלך. ולכן הוא אומר, אני בצדק אחזה פניך. בצדק פירושו בכל היכולת הפוטנציאלית שלי. אנחנו היום לא עומדים בזה. אדם לא נבחן היום לפי היכולת שלו, אלא אם הוא עשה עבירות בפועל. אבל אם אדם היה יכול להגיע למדרגה יותר גבוהה, הוא לא הגיע, הוא לא נהנש על זה. דוד המלך הביא את עצמו למצבים שבהם הוא אומר, אני רוצה להוכיח שגם המצבים הקשים ביותר אני יכול לעמוד, כי זה היכולת שלי הפוטנציאלית. אני לא נידון רק על מה שאני עושה, אלא על מה שהייתי יכול לעשות. זה מידת הצדק המוחלט. ותמיד הוא עמד בזה. והראיה היא אבישג השולמית. פעם אחת הוא לא עמד בזה, וזה אצל בת שבע. אבל הוא יכול להימנע מזה. זאת אומרת, אם הוא היה מתנהג כאחד האדם. זה מה שמסביר את כל הפרשיות האלה סביב דוד. ולכן דוד זכה למעמד של עבדי דוד. שלום לכם, שבת שלום ולהתראות.